אז היא לא עמדה. ולא היה גול. נכון. החומה עמדה בדיוק 9 מטר, שמע, אין שום סיבה שהכדור יעלה כל כך גבוה. שוב קובי גנון. פעם כדור יותר טוב. דוברובין עולה גבוה, גולן נוגח, והכדור הזה מעל השער. השופט שורק לעבירה. ההתקפה הטובה ביותר במשחק עד עכשיו. תראו כמה גבוה עולה דוברובין, וכאן עומר גולן נפגש עם השוער והבא. והשופט אומר, זה אסור. הוא צודק. עכשיו בא קדימה גם שי בנאי. דוברובין פעם אחת, ועומר גולן רק מלטף את הכדור במקום לנעוץ אותו ברשת ולהשיג את השער הראשון שלו השנה. זו הייתה הזדמנות מצוינת למכבי פתח תקווה. תראו את הזינוק הזה של דוברובין. מוריד את הכדור ישר לרגל, מה צריך עוד? הנה עכשיו מגמה דוב. עובר את מזרחי, כאילו הוא לא שם, ומעלה כדור לא טוב. השופט רואה את הנפילה הזו של גולן. גולן טוען לעבירה של מוטי ססון עליו. תפיסה, אולי עוד מעט נציץ ונראה אם יש משהו בטענה הזו. אם לא כן, צריך לקבל אולי... בהחלט תפיסה. תופס אותו. בהחלט תפיסה, בהחלט עבירה, בהחלט בזמן שהכדור עדיין במשחק. פנדל רסמי. ואפשר היה בקלות לשרוק פה פנדל. גולן כעת. ושוב דיה. נכנס פנימה, יורד, והשופט אומר, תקום חביבי, ואני הולך לטפל בך באופן אישי. מה הוא הולך לעשות? כלום. כן, אם דיה אין פה עבירה עליו, אז מגיע לו צהוב. ומגיע לו צהוב. ישמעאל אמר עם כדור הקר. גולן, מגמדוב, גנון, אודי, דוברובין, מי ינגח? אף אחד מהם. כדור חוזר לגולן, גולן שער! זה קורה דקה וחצי בתוספת הזמן, ועומר גולן כובש את הראשון לעונת 2004-2005. חלוץ הנבחרת הלאומית של ישראל כובש סוף סוף אחרי 7 מחזורים. והמשחק אפילו לא מחודש, 1-0 למכבי פתח תקווה במחצית. עצירה נהדרת של הכדור של גולן, ההשתחררות שלו טובה מאוד, וגול נהדר של חלוץ ש2-3 מבצעים שלו היום הזכירו את היכולת הטובה שלו. יש לי תחושה שאברהם גרנט עכשיו קפץ משמחה לגול הזה. הוא צריך את גולן בכושר מצוין נגד קפריסין, וטוב לראות אותו חוזר להיות חד וכובש. סיבוב מצוין. סיבוב יוצא מהכלל. אולי החלוץ המוכשר ביותר בדור הזה של הכדורגל הישראלי. נתיים עוד התקפה, הכדור מגיע לדיה, ודיה בועט, והכדור נכנס! ו2-0. שער מצוין של פריז דיה. השער השני שלו השנה אחרי שער שכבש נגד מכבי תל אביב. התקפה מהירה מאוד של פתח תקווה מביאה את דיה לפינה השמאלית, הוא מבקש את הכדור. הוא נכנס לכדור הזה בדיוק בזמן כדי לירות פנימה. שער מצוין של הקבוצה בכחול. הכדור של קנון הולך אל כפיר רודי, וכפיר רודי באסיסט גדול. כן, ואני לא יודע מה עשו במחצית בחדר הלבשה של בני יהודה. הם נראו כאילו הם עדיין עסוקים בלדבר על השער שהם חטפו בשניות הסיום של המחצית הראשונה. הם פשוט יצאו בהלם למחצית הזאת, 2 דקות של משחק, בני יהודה פשוט לא נגע בכדור. כדור במגרש, אצל לוז. שוב מסירה של לוז ללימה, ולימה עם הסיבוב. אין גול ואין כלום. אבל התקפה של בני יהודה לקח לה רבע שעה והצטרפה למחצית השנייה, והכל בזכות בן לוז שהמלחמה שלו בצד הביא את הכדור בסופו של דבר עד ללימה, וקצת בזכות זה שדוברובין חלם שם ואפשר לבן לוז להמשיך לשחק. דוברובין, איזו עלייה גדולה, דיה מול השער, והכדור פוגש את הקורה. איזה ניטור מדהים של דוברובין, וסיום יפה מאוד של פריז דיה. הכדור הזה 5 סנטימטר יותר נמוך. והבא סופר 3. הנה הכדור הזה עכשיו מיועד לביטון, ביטון סיבוב טוב, וממצב הכי טוב שהיה לבני יהודה במשחק היום, ביטון בועט החוצה. בן לוז מוליך את ביטון למצב מצוין, גם ההטיה שלו בפנייה ימינה היא בדיוק לפי הספר, אבל הבעיטה לא מסובבת מספיק טוב.
הנה רובל סרסור עם הכדור. יופי של מסירה. ויופי של שער! שער מצוין של אלברמן, חותם את התוצאה במהלך כדורגל יפה מאוד של רובל סרסור. הטיה ומסירה מדויקת מאוד אל הרגל וכניסה של אלברמן כמו שצריך, כמו שכתוב, בדיוק מופתי. ונמחא כפיים גם לגיא לוזון. כל המשחק גיא אלברמן לא היה בתוך הרחבה אפילו פעם אחת. דיברנו על השינוי בצורת המשחק של פתח תקווה היום. גיא לוזון הוציא חלוץ, הכניס קשר, אלברמן הרגיש שהוא חופשי לגמרי לרוץ לאן שהוא רוצה במגרש, וזה מה שקורה כשאלברמן רוצה. בני יהודה קבוצה קבועה, בני יהודה קבוצה שאין לה פתרון למשחק הגנה לא טוב, ואין לה פתרון למשחק התקפה שלוקה בחסר. אנחנו 4 משחקים לא כובשים, אנחנו סופגים בסיטונות, אנחנו מתאימים את עצמנו למקום שאנחנו נמצאים בו. אני בבני יהודה ואני מקווה להיות עוד הרבה זמן בבני יהודה, למרות שעכשיו זה נראה רע מאוד. היריבה בבעיה, והחוכמה של קבוצה טובה יודעת לנצל משבר של קבוצה אחרת, וידענו לנצל את נקודות התורפה של בני יהודה עד תום. כבשנו 3 שערים. צריכים להמשיך ככה ולשמור על יציבות, כי אם לא נשמור על יציבות אז לא עשינו כלום.